תשמע, אני לא יכול יותר. די. אני פשוט מרים ידיים, אני לא יודע מה לעשות. אני מסתכל מסביב והכל חרא. הכל חרא. אני פשוט נשבר לי. אני רוצה לקום ולנסוע מכאן. אני רוצה להרוס את המזוודות שלי, להגיע לשדה התעופה, לעלות על מטוס ופשוט לנסוע מכאן. אני רוצה לנסוע מכאן ולהשאיר מאחורה את כל המדינה העלובה הזאת, עם כל הדוסים והאלופים במיל שינהלו אותה הם בעצמם. אני רוצה לקום ולנסוע מכאן. פשוט לקום ולנסוע מכאן, זה הכל. לקום ולנסוע. לקום ולנסוע. לקום ולנסוע. כן. סע? מישהו אומר לך לא לנסוע? הרי אם הכל כל כך רע פה, אז קום וסע. אם כל כך רע פה, אז קום ותיסע. אף אחד לא עוצר אותך. קום וסע, בשביל מה לך להיות פה? נמאס לך? קום וסע. אם זה מה שאתה מרגיש, קום וסע. למה אתה נשאר פה? אם זה מה שאתה מרגיש? אם זה מה שאתה מרגיש? אם זה מה שאתה מרגיש, אז קום וסע. בשביל מה אתה נמצא פה בכלל? למה לך לסבול את זה? הגיע לך עד לכאן. הכל רע, הכל חר, קום וסע. למה אתה נשאר פה? אף אחד לא יעצור אותך, להפך, יעזרו לך להרוס את המזוודות. סע כבר, יא אללה. אז איך בטורונטו? טורונטו נהדרת. קצת קר, אבל מתרגלים. וכמה זמן אתה בארץ? שבוע, 10 ימים מקסימום. חופשת מולדת! ביי!